יותר, יותר לחץ, יותר לחץ, יובל, כנס, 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 אין הרבה, כנס, כנס! כן, כן, כן! שמור פנים, שמור פנים, שמור פנים, הוא לטף אותך כל הזמן. קדימה, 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 עובד, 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 אין לכם זמן, אין זמן! קדימה, כניסה! קדימה, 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 קדימה! כנס, כנס, כנס איתו אפילו לקלינץ', כן, תוריד אותו למטה! אל תהרוג לו את האשכים, תיזהר שם. קדימה, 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 אז מה, אז מה, אתה אל תתעצבן, אתה מדריך, אתה לא מתעצבן מזה. קדימה, קדימה, קדימה. 15 שניות, 15, 15, תפיל, תפיל יובל, תפיל, יום אתה יוצא להפסקה, הוא ממשיך, תפיל עליו לחץ. תעייף אותו עליהם, תעייף אותו. כן, כן, כנה, שמור על הצלעות שלך, הוא הולך לתתך ברכייה. 5 שניות, 5. זמן, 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 להחליף, להחליף, קדימה, לא נורא, לא נורא, לא נורא, קדימה, זה רק חולצה. כן, זה על האשכים שלו, יש לו רק שתיים. קדימה, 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 להפעיל לחץ, להפעיל לחץ. כן, תן להם לתפוס, קור, תן להם אותו תופס, תן להם לתפוס ואל תעשה שחרור. קדימה, בום, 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 יופי, יופי, קדימה, קדימה. אין לו אוויר, אין לו אוויר, קדימה, להפעיל עליו לחץ. עם האשכים? לא, לא, בקצה. בקצה, בקצה, עזוב, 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 בסדר. תמשיך, תמשיך, בסדר. הוא רגיל להיפצע. קדימה, זוז, יובל, למה אתה יושב? תעזור לו, תעזור לו, קדימה, קדימה. תמיד הוא נפצע, ילד. בוא, בוא, תמשיך, תמשיך, 20 שניות. ככה אתה נראה, אחרי שנה הפסקה, נשלח לך את זה בעוד חודש.